אח לי, אתה אוכל, השם נתן לך בריאות שאתה יכול לאכול. מנעת לי לחם לאכול ובגד ללבוש. יש אנשים שיש להם לחם, אבל הם לא יכולים לאכול, יש להם בגד ולא יכולים ללבוש, הם חולים בר מינה, יש לה בבית 700 בגדים במלתחה, אבל הוא לבוש בבגדי בית חולים. יש אנשים שיש להם בגדים בבית, אבל הוא לבוש בבגדים זברה, פסים, הוא בכלא. אז יש לו בגדים, ואז מה, הוא יכול ללבוש חליפה בכלא? לא מרשים לו. יש אנשים שיש להם אוכל מכל הסוגים, אבל זה אסור לו לאכול, יש לו סוכר, יש לו מלח, יש לו אבקת כביסה, אל תשאל מה אין לו בדם. אתה לא מבין מה מצאו לו, צבון כלים מצאו לו בפנים. מה הוא יכול לאכול? הוא יכול לאכול. אז יש לו אוכל, אבל הוא לא יכול לאכול. מה, יש לו קולסטרול, יש לו זה, יש לו זה. מסכן, כל היום אוכל עלים כמו תולעי משי. נו מה? אז יש לי בגד לכם לאכול, בגד ללבוש. מי נותן לך את הכוח לאכול, את הכוח לשתות? רבותיי, לאכול זה הרבה שלבים. זה לקחת את האוכל. עכשיו, עם המנוף הזה, אתם רואים אותו? זה, יש פה מנוף כזה, כמו של עירייה שיורד ומרים את הדברים. יש לך כזה ביד פה. יש לך מנוף. יד זה מנוף. טק, תופס. איזה יופי, זה הגיע עד פה. עכשיו, יש פה, יש לו פעולה. שיניים, חיתוך, חותכות, תוחנות, לשון, לשה, מזיזה מפה לפה, מקטרר. מושא את הכדור לזה, גו! נכנס פנימה. יורד למטה, מיצי עיכול, לקדמה, פנה ותודה. חבר'ה, הוא מגיע, הוא מגיע, מיצי עיכול מגיעים. אופה, מקבלים פנה, בשביל זה יש עניין, כתוב שמה? שהאוכל יהיה טעים ויהיה לו ריח טוב, למה? כשאדם מקבל תאבון, מה קורה? המיצים מקדמים את האוכל, ואז הם מעכלים אותו. פילי פלאות. יש לך מיצי עיכול בתוך הקיבה, אח שלי? זה כימי, זה אוכל הכל. זה אוכל בשר, זה אוכל חלב, זה אוכל מגווניות, זה אוכל אשכוליות, זה אוכל... מה שאתה מכניס, זה מחסל. וואו, מקווץ הכל. זה אוכל בשר? אוכל. איך זה לא אוכל לך את הבשר בתוך הבטן? גם אתה עשוי מבשר, פתאום דרך המיצי עיכול, אתה רואה את כולך מתכווץ, נעלם. למה אתה לא נאכל? כי הקדוש ברוך הוא יצר מנגנון בתוך הקיבה, יש ציפוי מגן שאת זה הוא לא מסוגל לאכול. וכל זה אח שלי נברא ממש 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 במקריות. זה הכל במקרה.